שלום, כאן דני בן יצחק מהאתר benigor.tv. אני נמצא פה יחד עם נופר ואנחנו ממשיכים בשאלון 802 סטטיסטיקה, תרגיל 3 מעמוד 32. התרגיל הוא כזה: נופר, בכיתה שיש בה 25 תלמידים נערך מבחן בשני טורים. הציון הממוצע במבחן של כל התלמידים בכיתה היה 6.9, הציון הממוצע במבחן של 15 התלמידים שישבו בטור א' היה 7.5, מה היה הציון הממוצע במבחן של 10 התלמידים שישבו בטור ב'? אוקיי? אני אישית אוהב לרכז את המצב הזה בתוך טבלה כזו. אוקיי, אני רושם טור א', טור ב', וסך הכל, בסדר? כאן יש לנו מספר התלמידים, וכאן הממוצע. בואי נקרא לאט לאט. אומרים לי, בכיתה שיש בה 25 תלמידים נערך מבחן בשני טורים. אז המשפט הזה אומר לי שבסך הכל מספר התלמידים בכיתה הוא 25. בסדר? עכשיו אומרים לי, הציון הממוצע במבחן של כל התלמידים בכיתה היה 6.9. אז הממוצע בסך הכל היה 6.9. בנוסף אומרים לי אחר כך משפט, הציון הממוצע במבחן של 15 התלמידים שישבו בטור א', טור א' 15 תלמידים, ציון הזה היה 7.5, זה הממוצע כאן. ושואלים אותי, חפש צבע, נניח ירוק, מה היה הציון הממוצע של 10 התלמידים שישבו בטור ב', נסמן ב-X, בסדר? אז אני כותב, אסמן ב-X את הציון הממוצע בטור ב', ואז מה את עושה, נופר? הרעיון הוא כזה, את צריכה לקחת את גודל הקבוצה המשנית, בעצם את טור א', נניח הגודל הוא 15, את כופלת בממוצע 7.5, ועוד גודל הקבוצה המשנית השנייה 10, כפול הממוצע x, כל זה אנחנו מחלקים בגודל הקבוצות ביחד שזה 25, ומשווים לממוצע הכללי 6.9. כאן יש לנו משוואה פשוטה. נכון? כן. אז קודם כל 15 כפול 7.5 נותן לי 112.5, ועוד 10x, זה בעצם מה שיש לנו במונה, אז כאן אנחנו נכפול ב-25 ונקבל שווה 6.9 כפול 25, זה בעצם 172.5. בסדר? אז 10x שווה ל-60, ומכאן אנחנו בעצם יודעים ש-x שווה ל-6. רק נענה בצורה מילולית, הציון הממוצע של 10 התלמידים בטור ב'
הוא נקודותיי. מובן כאן נופר? כן. זהו, בואי נעבור לטבלת המעקב, נסמן שפתרנו את תרגיל 3. שיהיה לכם בהצלחה עם תרגיל 4 ליטר.